סיגי, מה אני אגיד לך? אין לי זמרת לתוכנית, אני לא יודע מה לעשות. אני רוצה להשיג מישהי, את יודעת, הפעם משהו עם באמת איזה... ביורק אולי? שינייד? משהו מהגבוהה? טינה טרנר אולי? את יודעת מה? תשיגי לי את ברברה סטרייסנד. הלו! הלו, ברברה! שלום! I'm speaking from Gov Night. Yes, לילה גוב, yes, yes. The program with the tattooים. The toys. Yes, yes. Yes, רצינו שתופיעים את התוכנית. אהה? Aha, I see. You love Gidi, but you go to dance Shilon. וואלה יופי. I understand. I'll tell him, יאללה ביי. אוקיי. היא לא יכולה גידי. שמעתי. תשיגי לי את מדונה. אוקיי. תשיגי לי את מדונה, בואי נבדוק את זה. הלו. הלו. מדונה. I call from Laila Gov. Laila Gov, you know. It was after the comedy store, and now it's after the gold of the stupids. Yes, Mr. Gov wants you to להופיע בתוכנית שתשאיר איתו את לא דיברנו עוד עליו ואין דה שיר סיום. Yes! You don't know the שיר? בחייך מדונה. לא דיברנו עוד עליו. אוי, סיגי, את שרה נהדר. לא, לא. מה היית רוצה להשאיר איתו? פנגי, ספנגי. בחייך, לא. זה לא תוכנית כזאת. אני מצטערת, מדונה מותק, אבל זה לא הולך. כן, כן, חבל, חבל. יאללה, באה, מדונה. סיגי, הלו, גידי, רגע, ויטני יוסטון על הקו. מה היא רוצה? אותך. אותי? ויטני יוסטון רוצה אותי? תגידי לה שאנחנו נתקשר אליה. Don't call us, we call her. Thank you, ויטני, don't call us, we call you. האמת היא, יש לי רעיון, סיגי, אבל אני מתבייש. מתבייש בעצמי, זה אולי לקפוץ מעל הפופיק, זה אולי לרצות יותר ממה שמותר לאדם, אבל אנחנו ישראלים חוצפנים, let's go for it! תשיגי לי את עופר חזה! אין בעיון, בוס! הלו! היא בדלת! הלו! סיגי, מה העניינים? כל בסדר. לאיפה הבאת את זה? לא יודע, תאמין לי.